שחור, רוצה להיראות כמו לבן, והלבן להיראות כמו שחור. בעיתון הכושי מודעה שם תצהיר, הקרמה הופך אור כהלה בהיר. בעיתון ללבנים מודעה שם תמסור, על קרם לשיזוף המשחיר את האור. השחור רוצה להיראות כמו לבן, והלבן להיראות כמו שחור. כל אחד מחובר, למה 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 זה מי יגיד לי מי יעזור. השחור רוצה להיראות כמו לבן, והלבן להיראות כמו שחור. לקחתי אתמול אוטובוס לשכונה, ירדתי בטעות בשכונה לבנה, עד שבא שם עוד אוטו אותי לאסוף. ירדו מחירי הדירות שברחוב. למה, למה, למה זה מי יגיד לי מי יעזור? השחור רוצה שיחנק הלבן, והלבן שיחנק השחור. שחור אם תיגע בו בעוף הזה, מה שתעשה לא לך אעשה. אז הרמתי לאט את העוף המתוגן, ונשקתי לו בדיוק בישבן. למה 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 זה מיד?